שלום וברוכים השבים לעוד סרטון שלי. אני ברדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני הולכת להסביר על התהליך של איך מתגברים על אגורפוביה, על הפחד לצאת מהבית, על חרדה לצאת מהבית. יש אנשים שממש חוששים לצאת מהבית או להתרחק מהבית בגלל שהם חווים התקף חרדה בכל פעם שהם באים לצאת, או ברגע שהם חושבים על לצאת או על להתרחק מהבית, וזה ממש מונע מהם לצאת, מונע מהם להיפגש עם אנשים, לעשות דברים, ופשוט לחיות את החיים שהם היו רוצים. אז אני הולכת להסביר לכם את התהליך, איך בעצם פותרים בעיה כזו. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. אגורפוביה, או בעצם הפחד לצאת מהבית, פחד להתרחק מהבית, זה משהו שהרבה אנשים סובלים ממנו, בעיקר אחרי תקופת הקורונה. אנשים התרגלו להיות בבית, זה הפך להיות האזור המוכר, הנוח, הבטוח שלהם, ועכשיו לצאת מהאזור הזה יכול להיות מפחיד. הרעש בחוץ, המון אנשים, הלחץ, הווירוס שמשתולל, כל מיני חוקים שחייב לצאת להם, אוי ואבוי אם אני אשכח מסכה, זה ממש יכול להכניס אנשים ללחץ. אבל זה לא מה שגורם לאנשים לפחד לצאת מהבית. אולי זה יגרום להם לא לרצות יותר לצאת מהבית, אבל זה לא ינהל להם את החיים ברמה שהם ירגישו שהם לא יכולים באמת לחיות. בדרך כלל הפחד לצאת מהבית מגיע מחוויה מאוד לא נעימה, אפילו מפחידה שקרתה לנו בחוץ. לרוב מדובר בהתקף חרדה מאוד גדול, שפשוט אותו אדם לא ידע אז שזה התקף חרדה, וגם לא ידע מה לעשות איתו. ואז הוא הרגיש כל כך חסר אונים, חסר שליטה ומפוחד. הוא לא ידע מה לעשות והרגיש שהוא רק צריך רגע להיות לבד ובשקט, הוא הרגיש שהוא רוצה לברוח משם, מהסיטואציה הזאת, והבית הוא המקום הבטוח, הנוח, השקט והמוכר. אני מכיר את הבית שלי, ואני זה ששולט בבית שלי, בחדר שלי, בפינה שלי, שם אני מרגיש בנוח, שם אני מרגיש בטוח יותר. ואז הפחד לצאת החוצה מתגבר. ואז פתאום בכל פעם שאני יוצא או חושב לצאת, אז פתאום אני מתחיל להרגיש את אותם תסמינים. פתאום המוח שלי מתעורר ומאותת לי אותות אזהרה ואני מפחד. פתאום אני חושב על זה שמה יקרה אם זה יקרה לי שוב? מה אני אעשה אז? זה מאוד מפחיד. אני לא רוצה להיות שוב בסיטואציה הזו ולהרגיש חסר אונים. להרגיש ממש כאילו אני עומד למות ואין לי מה לעשות. ואני לא יודע מה לעשות ומה לענות לפחד הזה. בדרך כלל מה שאנשים עושים, הם מנסים להתעלם ממנו. להגיד שיהיה בסדר. אבל אני לא מאמין לעצמי, כי אני יודע שאם זה יקרה לי שוב, אני לא אהיה בסדר. כי אני לא יודע מה לעשות. אז התהליך לצאת מזה הוא קודם כל לאתר באמת את האירוע הראשון שגרם לפחד הזה להיווצר. לא תמיד זוכרים את האירוע הראשון וזה בסדר. זה מה שאני עושה בתהליך עם אנשים. עוזרת להם למצוא את הרגע הראשון ואז לפתור אותו. אנחנו מבינים בעצם על מה זה יושב, מאיפה זה מגיע, מה הפחד האמיתי, ואנחנו מתחילים לפתור אותו, בלי קשר בכלל לעניין של לצאת מהבית. קודם כל יש פחד מתחת שעליו נוצרו כל החרדות האלה. אז העבודה ביחד זה למצוא את הפחד הזה, שהמוח שלכם קבר אותו והסתיר אותו כדי לא להתמודד איתו, ובגלל זה אתם גם לא מצליחים בדרך כלל למצוא לבד את הזיכרון הזה, או את הפחד הזה, או להבין את ההקשר. זו בעצם העבודה של איש מקצוע שמלווה אתכם. אז אנחנו נפתור קודם כל את הפחד הזה מתחת. אנחנו נבין מה כל כך מפחיד. איפה הרגשתם איבוד שליטה? למה זה מפחיד לאבד שליטה? מה יקרה בעצם? אולי זה הפחד לאכזב. אולי זה הפחד להיות חלש ושינצלו אותי. אולי זה הפחד שיצחקו עליי. אולי זה הפחד שידחו אותי או ינטשו אותי. יש לכל אחד איזשהו פחד שמסתתר מתחת, ולנו קשה למצוא את הפחד הזה בעצמנו. בגלל זה בפגישות אני שואלת הרבה שאלות כדי להגיע לפחד השורשי הזה. ואז ברגע שהגענו לפחד השורשי צריך לפתור אותו ולהתעמת איתו. להבין אותו, מאיפה הוא מגיע, למה הוא מגיע, מאיפה נוצרו לנו דפוסים מסוימים, וגם לזהות את הדפוסים האלה והדברים האלה בחיים שלנו. עצם הזיהוי של הדפוסים האלה כבר יעזור לנו להתחיל לשנות את זה. כי כשאנחנו נזהה שאנחנו עושים את הדברים האלה באוטומט, אנחנו נעצור ונפעל אחרת.
ככה אנחנו נתחיל לאט לאט לשבור את הפחד הזה ולהתעמת איתו. אני בדרך כלל גם נותנת כל מיני תרגילים ומשימות שגורמות להתעמת עם הפחד הזה, ככה אפשר יהיה לפרק אותו מהר יותר. השלב הבא בתהליך הוא לפרק את הפחד מהתקפי חרדה, שזה בדרך כלל מה שאנשים בטוחים שזה הפחד השורשי שלהם. אם לא היה לי חרדה, הכל היה בסדר, הם בעצם מפחדים מהתקף חרדה ובגלל זה נמנעים לעשות דברים. זה נקרא חרדה קלאסית, בעצם הפחד מהתקף חרדה, והוא בדרך כלל מה שמכניס ללופים של חרדה ויוצר הפרעת חרדה. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נאסוף לפחות 10 כלים שיעזרו לך להתמודד עם ההתקף חרדה, דברים פרקטיים וספציפיים שיתנו לך את הכוח מול ההתקף. כך הוא יפסיק להפחיד. ואז אנחנו נעשה גם חשיפה הדרגתית להתקף. כלומר, תקבלו תרגילים שיחשפו אתכם להתקפי חרדה קטנים, ואז תיישמו בדיוק את הכלים שיצרנו, ככה אתם תראו ותרגישו איך זה מרגיש לנצח את ההתקף חרדה, וזה ייתן לכם יותר כוח ויותר אומץ. עכשיו חשוב לי להדגיש שהפחד מהתקף חרדה הוא לא הפחד השורשי, והוא לא יכול להיות הפחד השורשי, אלא הוא הפחד שנוצר אחרי. כי ההתקף חרדה הגיע ראשון מתוך פחד שורשי, ואז אחר כך נוצר פחד מהתקפי חרדה. בגלל זה אנשים בדרך כלל מתעסקים בפחד מהתקפי חרדה, ולא מזהים אפילו את הפחד השורשי. אז בתהליך הנכון אנחנו נזהה ביחד את הפחד השורשי, וגם נתמודד עם הפחד מהתקפי חרדה. אז אחרי שמצאנו את הפחד השורשי ולמדנו איך להתמודד עם התקפי חרדה, אז בחשיפה הדרגתית לאט לאט נבנה מסלול להתחיל לצאת מהבית. אבל אנחנו לא פשוט נצא מהבית ככה סתם. לא. הרי היציאה מהבית כרוכה בהרבה לחץ וחרדה. אי אפשר להגיד לבן אדם שמפחד לצאת מהבית, פשוט לצאת מהבית. זה לא הגיוני. אנחנו בעצם ניצור סיבות חשובות שיביאו מוטיבציה למה אתם רוצים לצאת מהבית. כי אם לא תהיה לי סיבה, אז לא יהיה לי רצון אמיתי. ואם לא יהיה לי רצון, ואז כשאני אבוא לצאת מהבית, המוח שלי יגיד לי, אבל מה אם יהיה לך שוב התקף חרדה? אז אני ארצה להישאר בבית. כי למה לקחת את הסיכון הזה שאולי? אבל אם תהיה לי סיבה אמיתית וחשובה, כמו למשל יום הולדת לחברה טובה שאני רוצה לשמח אותה, אז זה יגרום לי באמת לעשות את הצעד הזה ולצאת אפילו עם הפחד שיהיה לי התקף חרדה. עכשיו, ברור שבהתחלה יהיו התקפי חרדה. בגלל זה אנחנו עושים חשיפה הדרגתית. המוח למד שהיציאה מהבית הוא דבר מסוכן. וכל פעם שתצאו מהבית הוא יפעיל את המנגנון הזה של החרדה כדי לשמור עלינו. וכדי שהוא בעצם יפסיק לעשות את זה, אנחנו צריכים ללמד אותו שלצאת מהבית זה לא מסוכן. ואת זה כמובן אתם תוכלו לעשות דרך כל מיני כלים ותרגילים שאני אתן לכם. אתם בעצם צריכים להתמודד עם הפחד ולא לברוח ממנו. כי אם אתם תברחו, אתם תלמדו את המוח שלכם שזה באמת מסוכן. ואז בפעם הבאה שתעשו את זה, החרדה תהיה גדולה יותר. כי אתם בעצם לימדתם את המוח שלכם שזה מסוכן לעשות את זה. מסוכן לצאת מהבית, מסוכן להיפגש עם חברים, מסוכן לנהוג. אז אנחנו נעשה ביחד חשיפה הדרגתית. זאת אומרת שכל פעם נצא קצת מהבית. כדי להתמודד עם החרדה וללמד חזרה את המוח שלנו שאין שום סכנה. שאנחנו יכולים לצאת ומאוד ליהנות מזה. ובהתחלה יהיו חרדות. אבל אנחנו נתמודד איתם ונפתור אותם וכל פעם נצא יותר ויותר ויותר. עד שנרגיש שאנחנו כבר באמת יכולים לעשות את זה. ויכולים לעשות את זה לבד ולהתמודד עם זה לבד. ואיזה כיף שאנחנו יכולים להיות בשליטה ושום דבר כבר לא מפחיד אותנו ולא מנהל אותנו. ואפשר באמת לחזור וליהנות מהחיים. התהליך באמת נשמע פשוט, אבל הוא לא באמת קל. אבל הוא באמת משתלם. אני בעצמי ליוויתי כמה אנשים שלא יצאו במשך שנים מהבית, ובסוף התהליך הם יכלו סוף סוף לחזור לחיים שלהם, ולצאת ללמוד, ולהיפגש עם חברים, ולטייל, ולהיות סוף סוף חופשיים מהפחדים. זה דורש מחויבות ורצון אמיתי להיות משוחרר סוף סוף מכל הפחדים שלך. אם אתם רוצים להתעדכן בתכנים נוספים בנושא חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, לחצו יירשם כמנוי. כל יום שני עולה סרטון חדש בערוץ. ואם הסרטון הזה עזר לכם, אז לחצו לייק כדי שהוא יוכל לעזור גם לאחרים. ואתם יכולים להשאיר תגובה ולפרגן. ויאללה, נראה אתכם בסרטון הבא. ביי!